שלנו? האם עכשיו התחלת דגאולה? ודאי שלא עכשיו, אלא מזמן. שהרי רש"י מביא לנו מדרש חז"ל על הפסוק בתהילים עין, למנצח לדוד להזכיר. להזכיר מה? מי מזכיר מה למי? אומר רש"י, מעשה במלך שכעס על הצאן, הגלה את הרועה, הרס את הדיר והגלה את הצאן. אחר כך המלך התפייס, בנה את הדיר, החזיר את הצאן ולא את הרועה. אמר הרועה, ומה איתי? שכחו אותי? לא, ודאי שלא. זוכרים, למנצח לדוד להזכיר. זוכרים את דוד, זוכרים את הרועה, זוכרים את המשיח. אם כן, הסדר הוא כזה, שריבונו שלם כעס עלינו, הגלה את המלך, החריב את ארץ ישראל, והגלה את כל עם ישראל. אחר כך המלך התפייס. הוא בנה מחדש את ארץ ישראל, הביא מחדש את עם ישראל, והמשיח שואל, ומה איתי? מה, לא יבוא משיח? כן, ודאי יבוא משיח. זוכרים, זוכרים. מתי יבוא משיח? זה איננו יודעים. כמו שחז"ל אמרו, ששבעה דברים נעלמים מהאדם, כגון ממה יסתכר, כן, קשה פרנסה, וגם מתי בן דוד בא. אבל זה בטוח שהוא יבוא. וכיוון שאיננו יודעים מתי הוא יבוא, אנחנו מחכים לו כל יום. האומר, מסכת עירובין מ"ג, הריני נזיר, ביום שבן דוד בא, הוא נזיר, מיד. בערב לא בא, מתברר למפרע שלא היה נזיר, ולמחרת הוא נזיר. למחרת לא בא, וכן הלאה. כי איננו יודעים מתי יבוא, אבל זה בטוח שהוא יבוא. אלא מה שרש"י לימד אותנו בשם חז"ל, זה שלפני למנצח לדוד להזכיר, יש פה ספר תהילים אולי, לפני כן יש הצאן והדיר. מניין לו הצאן והדיר? אלה הפסוקים שלפני כן. כי אלוהים יושיע ציון ויבנה ערי יהודה וישבו שם וירשוה וזרע עבדיו יתחלוה ואוהבי שמו ישכנו בה. ואז למנצח לדוד להזכיר. וכן זה הסדר. בכלל אלה פסוקים מאוד מעניינים. כי אלוהים יושיע ציון ויבנה ערי יהודה וישבו שם וירשוע ואחר כך זרע עבדיו ואוהבי שמו. מי זה זרע עבדיו? מי זה אוהבי שמו? זה יהודים ירא שמיים. כלומר ההתחלה זה לא זרע עבדיו, זה לא אוהבי שמו, זה יהודים.
יהודים, שהם לא כל כך עבדיו, ולא כל כך אוהבי שמו, אבל בהם זה יתחיל. בהתחלה אלוהים יושיע ציון, ויבנה הרי יהודה. יהודה זה כבר התקדמות, זה חלק יותר פנימי. וישבו שם, וירשוע. מה זה ירושת הארץ? זה מדינה. זה כיבוש הארץ. ירושת הארץ. הארץ היא שלנו. ואז יתעוררו פתאום זרע עבדיו וינחלוה, יקימו התנחלויות. ואיפה הייתם עד עכשיו? לא אגזים, זה לא שהיינו, לא היינו פה עד עכשיו. נכון. היינו פה, אבל ואוהבי שמו ישכנו בה. בסדר. יהודים דתיים, יהודים לא דתיים, כולם יהודים. יושבים בארץ, מתנחלים בארץ, בונים את הארץ, שכובשים את הארץ. איפה משיח? אחר. מתי יבוא? איננו יודעים. אולי זה תלוי בנו. עוד לבנות, עוד לשבת, עוד לרשת, עוד לנחול, עוד לשכון, אולי. עוד לאהוב את השם, אולי. אולי לא עשינו מספיק, ואולי לא. אולי הקדוש ברוך הוא יש לו חשבונות אחרים. על כל בנים, כל מה שעשינו עד עכשיו, עשינו בלי משיח. לא רע, לא רע, בלי משיח. יש אנשים אומרים, עם ישראל, אין מנהיגות. תודה על המחמאה. כל זה עשינו בלי מנהיגות. איך אנחנו? טובים. זה לא גאווה אישית. גאווה אישית זה מידה רעה. גאווה לאומית זה מידה טובה. פעם באו חיילים אצל רבינו הרב ציודה, שאלו מה האלף בית של היהדות. תגיד לנו בשתי מילים. הוא אמר, גאווה לאומית. כל זה עשינו בלי מנהיגות. כי אומרים לנו, תשמע, ראש הממשלה הזה הוא לא כל כך, וגם הקודם הוא לא כל כך, וגם הבא בתור הוא לא יהיה כל כך. איך אתה יודע? הצטברות של ניסיון. בסדר. וכל זה עשינו. הצון. הצון לבד. מעניין. אומר רבי חיים בן עטר, שעלה לארץ ממרוקו לפני 250 שנה, על הפסוק דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. פעם הגאולה הייתה פרי עבודתו של איזה כוכב. זה משה רבינו, זה יהושע בן נון וכן הלאה, עזרא ונחמיה, קץ בבל, זרובבל, אדם ענק שעשה את זה. עכשיו קם שבט מישראל. אומנם אפשר להסביר שבט במובן של שבט מושלים, אבל הוא מעדיף להסביר שבט במובן של הרבה אנשים, כמו שבט בני עקיבא או שבט אינדיאנים. שבט, הוא אומר, כמו אצל אומות העולם, שקמה מהפכה, כמה תמורה, ואפשר להצביע אדם פלוני, הוא עשה את הכל. לא, זה הרבה אנשים בבת אחת עשו. יצירה משותפת. אומר, לפני 250 שנה, ככה זה יהיה. ואכן, ככה זה היה. אתה לא יכול לומר, מי הקים מדינת ישראל? תן לי שם. יש הרבה אנשים חשובים, עם הרבה זכויות, אבל זה כולנו יחד. מי הקים את המפעל הציוני? זה נכון שהרצל הוא היה המעורר הגדול, וגם היה לו זקן.
אבל אי אפשר לומר רק הרצל הרצל. יש אנשים עבדו איתו וחולו, וגם הוא מת. הוא מת בתו רש סמך, ג' בית. ואחר כך התנועה הציונית המשיכה. עד קום המדינה. עברו הרבה שנים מתו רש סמך בית או ג' עד תו תשח. בלי הרצל. הסתדרו. היה קשה, אבל הסתדרו. היה בלגן. הוא היה מנהיג גדול. בקונגרס הציוני. היה מדבר, היה שקט. היה חולה אנוש. הוא מת צעיר. לפעמים היה כל כך סובל. היה הולך אחורה, מאחורי הפרגוד, שוכב על המיטה. וצובר כוחות. חשבו שהוא יוצא לאיזו התייעצות סודית או משהו. לא, לא, כאב לו. אז היה הסגן שלו, מקס נורדאו, שהיה איש מסופנים, עם זקן לבן, אחרי חצי דקה היה בלגן, צעקו בכל הכיוונים, אי אפשר לומר מילה. נכנס הרצל, שתקו. אז יש לו זכויות. אבל אי אפשר לומר שהוא עשה את הכל. אז מי עשה את זה? מי עשה שיבת ציון? מי עשה בניין הארץ? תשובה, אנחנו. הצון. זה הצון שעשה. יצירה משותפת של הצון. כן, אנחנו, אני גאה להיות חבר צון. ולכן גם לא צריך לדאוג. מנהיג הולך ומנהיג בא, והצון לעולם עומד. ממשלה הולכת, ממשלה באה, והצון תמיד כאן. אומנם יש אנשים שיש להם גם ביקורת על הצון, היזהר. יכולים לנגח אותך. בצון יש גם כמה אלים עם קרניים ינקחו אותך. אומר הרב קוק, היזהר. אל תדבר נגד הצון. גם אם יש לך ביקורת עליו. כי רוח השם נמצא בתוך הצון הזה. צון קודשים. היזהר. ותראה, מה הצון הזה עשה? אמר לי חבר צון אחד, שיש לו זקן לבן, הוא אמר לי, כשסבא רבא שלי נולד, היו 30,000 יהודים בארץ. הסבא שלי נולד, 80,000. אבא שלי נולד, 200,000. אני נולדתי, 60 ריבו. הבן שלי נולד, 2 מיליון, הנכד שלי נולד 5 מיליון, ואומרים שהמצב מדרדר. עובד צון, עובד טוב, הצון הזה. גם הצון קנה לו נשק, אם שמעתם. צון קרבי. כן, זה. גר, אומרים חז"ל, כבשה בין 70 זאבים. זה נס, זה נס. איך החזקנו מעמד? כבשה בין 70 זאבים. הכבשה חזרה לארץ, קנתה לה כמה אקדחים, ובזאב יורה. יורה, יורה טוב. יורה טוב הצון הזה. מעולה, מעולה. פעם הייתי בחיל, בקורס, קורס מקים. קורס מקים בצבא הגוי בצרפת. בשבת הראשונה הודעתי, אני לא עושה כלום. שבת! מה זה כלום? כלום! אפילו שמאל ימין אני לא הולך, דכתיב, איך כתוב? שחרתי לפס. למצוא חפצך ודבר דבר, אסור ללכת. אמר, מה אמר לי הקצין? הביא אותי לקצין מעל, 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 מעל. עד שהגעתי למפקד הבסיס. זה היה בחיל אוויר. אומר לי האלוף משנה, מה הבעיות? שבס. אני לא עושה כלום. כלום. הוא אומר לי, תראה. במלחמת סיני, הייתי טייס במדינה שלכם. כידוע, היו גם טייסים אנגלים וצרפתים.
וזה היה אפילו שבת, והחברים שלך שם הם ירו, ירו טוב אפילו, בשבת. אמרתי, זה לא יתחיל, אני מעוניין להיכנס, הייתי מעוניין להיכנס לביקוח עמוק, אמרתי, פיקוח נפש, זה מיוחד. טוב, בסדר, בסדר, אל תעשה כלום. אבל אם אתה לא רוצה לעשות כלום, למה נרשמתי לקורס מקים? לא נרשמתי, כפו עליי בכוח. טוב, סע, סע. וכן, הכבש הזה הוא כבש קרבי. פעם הייתי קטן, ראיתי סרט של וולט דיסני, זה צ'יפי ליין, האריה הכבשי. זה פעם גור אריה הלך לאיבוד, ומצאו אותו צאן כבשים. טוב, אמנם הוא לא מהעדה שלהם, אבל מצווה גדולה לאמץ תינוק. אז ימצאו אותו, והוא גדל כבש מפוספס, כי אריה הוא לא קיבל חינוך, וכבש זה לא התאים לו. האלים היו מנגחים אותו, והוא לא ידע לנגח, היה נופל למים, אבל לא נורא. מקבל ייסורים באהבה, אין דבר. וככה השתלשל האריה המגודל הזה שלא ידע כלום. יום אחד והזאב. ואז כל הצון התחיל לרעוד ולברוח, אבל הזאב סגר אותם, סגר כבשה והתכונן לטרוף אותה. וכולם רעדו מפחד, והאריה הזה רעד פי עשר מכולם. ופתאום הוא נזכר שהוא אריה. והתנפל על הזאב, וקרא אותו לחתיכות. שכחתי לומר שהכבשה הזאת הייתה אמו המאמצת. והביא אותו למחנה, על הכתפיים, ובמיוחד, אמא שלו הייתה מאוד גאה. כן, הכבש הזה, הצון הזה, הוא צבא עוצמה. אנחנו עושים בכוחות עצמנו. כמובן, הרב קוק יש לו מילים יותר יפות מהצון והצון הכבשי. הוא קורא לזה כלל ישראל. מי שעושה את הגאולה זה כלל ישראל. שיבת ציון זה כלל ישראל. בניין הארץ זה כלל ישראל. המדינה זה כלל ישראל. הצבא זה כלל ישראל. נו, אז ובתוך כלל ישראל אז אין איזה מפקדים ומנהיגים. כן. בתנאי שהם מובלעים בכלל ישראל. כשבא הרבי מגור לארץ, נפגש עם הרב קוק, בסוף אמר לו, אצלנו החסידים, אנחנו אוכלים שיריים של הרבי. לומר, אני חסיד, אני אדם קטן, אין לי כוחות נפש, אין לי כוחות רוח, מי אני ומה אני, הדל וחדל. אבל הרבי, הוא אדם גדול, הוא אדם קדוש. אני לעולם לא אגיע למשהו, אבל אני אוחז בשיפולי גלימתו. אני אוכל משיריים של המזון שלו, ובזה יש לי שייכות למדרגה שלו. ואתם? אמר לרב קוק, אנחנו שיריים של כנסת ישראל, של עם ישראל. זה כתוב בספר אורות, אשרי מי שמשים את עצמו שיריים לכנסת ישראל. כנסת ישראל, זה הגיבור. עם ישראל, זה הגיבור שיש עכשיו. זה גיבור גדול. אפשר לקבל סידור נוסח ספרד, אם יש. הנה מצאתי סידור. ספרד. וכן, בתפילה של שבת בבוקר, אבל גם סידור אשכנז זה טוב, כולם יהודים. אבל בתפילה של שבת בבוקר, אנחנו אומרים, שכחתי מה אנחנו אומרים, בפי ישרים תתרומם. אשרינו, אם נהיה ישרים, אבל שיותר מישרים, ובשפתי צדיקים תתברך, ושעוד יותר גבוה, ובלשון חסידים תתקדש. יש עוד יותר גבוה, ובקרב קדושים תתעלל, יש עוד יותר גבוה, ובמקלות רבבות עמך בית ישראל, עוד יותר גבוה, נשמת האומה הישראלית.
אם כן, אתה רואה שריבונו של עולם בנה את הדיר והחזיר את הצאן. הדיר הזה, מדינת ישראל, הוא דיר נפלא. Very dear, dear. זה דיר נפלא. שאפילו טרקטור, אני זוכר, ג'ון דיר. זה דיר אחר. וכן, תראו איזה מדינה. איזה מדינה עשירה. הכל מצליח במדינה הזאת. אבל יש אבטלה. גם זה מצליח. אמרתי, הכל מצליח. אבל סך הכל, זה בניין נפלא. כל החקלאות, וכל התעשייה, וכל הבניין, וכל העשייה. אין דבר דומה לזה. וכל ההיסטוריה העולמית. יש מדינות אחרות. נולדו באותו זמן. בערך. סוריה, מצרים, לוב. גחורבות. מה שיש שם. עוני, מסכנות. סבל, פיגור, פיגור ש400 שנות פיגור, מבחינה תרבותית, רוחנית, נורא, רחמים עליהם. ופה תראה איזה הצלחה. וגם הצון חוזר. פעם זה צון מרוסיה, ופעם מפולניה, פעם ממרוקו, פעם מתוניסיה, פעם מאנגליה, פעם מאמריקה, פעם מתימן, פעמי אתיופיה, ומתחלב ומתחלב. צון מכל הצבעים ומכל הכיוונים הולך ומתקבץ. אז אתה רואה? זה התחיל. מהרגע שזה יתחיל, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. זה לא ייפסק. וכל הזמן עולים עולים. במלחמת יום הכיפורים, התגלגלתי בלוד, בשדה התעופה. היה פקוק שם. באמצע המלחמה אנשים המשיכו לעלות. לא יאמן. עולים ועולים. בעניין הארץ, קיבוץ גלויות. זה הסוף. קודם בעניין הארץ. כי אתה לא יכול לקבץ גלויות אם אין פה מה לאכול. לא על הלחם לבדו יחי אדם, אבל קודם על הלחם. תלמידי בעלי התוספות עלו לארץ. אז הייתה חזת צלח הדין, מי שרוצה לחזור שיחזור. זה הגיע לצרפת, 300 עלו. רבי שמשון משנץ, רבי יונתן הכהן מלוניל, ועוד רבי יחיאל מפריז. חזרו, לא היה מה לאכול, מתו. הרבה פעמים זה קרה. רבי נחמן מברסלב עלה לארץ, כמעט מת מרעב, חזר. ויש שמתו מרעב ומתו כפשוטו. אז זה צריך לאכול. קודם לא היה מה לאכול. הארץ הזאת הייתה חריבה. הייתה סמל החורבן בכל העולם כולו. ופתאום הארץ התחילה לתת פריה. מושבות, חקלאיות, גם הברון מרוטשילד, זכויות גדולות. פעם סיפרו לאדמור מאוסטרובצה. הוא היה קצרן בדיבור. אמרו לו, רבי רבי! ווס, תרגום סימולטני, מה? יהודים חוזרים לארץ. נו? והם בונים מושבות חקלאיות. דוס דוס. זה הוא זה. יהודים שחוזרים לארץ. ובונים מושבות חקלאיות, זה הוא זה. לזה אנחנו מחכים. הוא היה קצרן. פעם סבא שלי זל היה אצלו, בא יהודי. אמר לו, רבי רבי! ווס, הבן שלי רוצה לעלות לארץ. נו, אני מפחד שיתקלקל שם. אין דו ופה. גם פה אני מפחד שיתקלקל. נו, נו. קצר, נו, אין דו, נו, נו. יש אנשים מדברים הרבה, לא אומרים. הקיצור, זהו זה.
הדיר הולך ונבנה, והצון חוזר. כן? לא, לא שמעתי כלום. יותר בכל, יותר בכל. 1978, כן. רשמה ישראל פטנטים ברשום עולמי 7,600. כן. וכל מדינות ערב ביחד רק 300. רק 300. כן, נו, הם דורכים על המקום. לא הוציאו אף ספר במדע. לא תרגמו לערבית אף ספר מדע. טוב, השם ירחם עליהם, לתקן עולם במלכות שדי וכו'. הקיצור, אמרתי שהמנגינה אי אפשר להפסיק. אם כן, שמה תאמרו, אבל מה זה אומר? אז בנו פה משהו. זה גדול, אבל... זה לא הגאולה שאנחנו מצפים. וחזרו הרבה יהודים, בסדר, שמחים מאוד. לא, אתה לא מבין. קיבוץ גלויות זה לא רק מעבר אוכלוסין, שבמקום שיהיו פה 30,000 יש 5 מיליון. זה חזרת האומה לארצה, וזה תחיית האומה. ותחיית האומה, מתוך כך גם תבוא תחיית הקודש. סבלנות, זה יבוא. מזה זה מתחיל. וגם הגלות. הגלות זה התפרקות האומה. שהוצאנו מארץ ישראל, והתפזרנו באומות העולם, אין אומה. ועכשיו אנחנו חוזרים. אנחנו פה. תקע בשופר גדול לחירותנו. וסנס לקבץ גלויותינו. זה הדבר הכי חשוב. התקבצות האומה יחד וארצה. אומר המהר"ל מפראג בפרק הראשון של ספר נצח ישראל, עם יכול להיות בריא או חולה. עם בריא, הוא קורא לזה טבעי, עם טבעי, הוא ביחד. הוא בארצו, הוא עצמאי. עם לא טבעי, הוא לא ביחד, הוא לא בארצו, הוא לא עצמאי. ברוך השם, אנחנו בארצנו, אנחנו עצמאים, אנחנו יחד, חסרים לנו עוד מיליונים, אבל אנחנו הופכים לעם טבעי. עם חולה, כמו שאדם חולה לא יכול לעשות שום דבר, לא יכול לטפס, לא יכול להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז אנחנו חוזרים, אומר רש"י, כבר 120 שנה, ריבונו של עולם בונה את הדיר על ידינו, והוא מחזיר את הצון. משיח יבוא, איננו יודעים מתי, אנחנו מחכים לו כל יום. שמה תאמרו, מהי נפקא מינה להלכה? אם זה התחלת לגאולה, או לזה לא התחלת לגאולה? זה משנה איזו הלכה? לא, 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 לא. חס וחלילה. התורה הזאת היא לא תשתנה. שום דבר לא ישתנה. גם המשיח הוא לא ישנה שום דבר. אם הוא ישנה את הדבר הכי קטן, הוא משיח שקר וגמרנו איתו. לא יכול להיות. משה רבינו, אין אחריו שום דבר. אומר הרמב״ם, המשיח בהלכות תשובה, בהלכות תשובה, פרק ט' בסוף, המשיח הוא יהיה חכם כמעט כמו משה רבינו. לא יותר משה רבינו. אחד משלוש עשרה יקרי אמונה שמשה רבינו אבי כל הנביאים שבו אחריו. לא יכול לבוא נביא ולשנות מה שאמר משה רבינו. המשיח הוא לא ישנה. עד רבה. הוא יקיים מה שאמר משה רבינו. אומר רבה בלכות מלאכים פרק י' א', אחד מהסימנים אם המשיח הוא משיח, זה שהוא עוסק בתורה, הוא מקיים תורה. אז מה אין אף קמינה להלכה? אם זה התחלת דגאולה או לא? הרי גם משיח לא ישנה הלכה.
אז גם בגאולה לא משתנות הלכה. נכון. אין צור לשנות. הכל טוב. אין נפקמינה להלכה. אבל התורה זה לא רק הלכה. התורה זה חצי הלכה, חצי אמונה. יש בתורה הדרכות, מה לעשות? יש בתורה הדרכות, מה להאמין, מה לחשוב, מה להרגיש, מה לשאוף. אדם הוא לא רק מכונה מעשית, הוא מוח, הוא לב, הוא נשמה. ולכן יש הרבה ידיעות בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, שהם לא ידיעות הלכתיות, הם הדרכות מה לחשוב ומה להאמין. וצריך לדעת מתי ריבונו של עולם עושה ישוע לעמו. כי ריבונו של עולם אמר שיעשה ישוע לעמו. אז כשהוא עושה, אתה צריך לראות את זה. אם לא, האמונה שלך צולעת. אתה לא כל כך מאמין בשם. אתה לא כל כך רואה מה שריבונו של עולם עושה. ועוד משהו. והלכת בדרכיו. השם, השכינה יוצאת לגלות, אתה יוצא לגלות. ירמיהו יצא לגלות. לא יגלו אותו בכוח. נבוכדנצר חיבד אותו מאוד. הוא אמר, כולם יורדים לגלות, אני יורד איתם. עם החי, עם עצום. וריבונו של עולם מחזיר שכינתו לציון, גם אתה צריך לחזור לציון. רגע, וכל הדורות לא צריך לחזור לציון? כל הדורות גם צריך לחזור. אבל כל הדורות לא יכולנו. זה היה בלתי אפשרי. עכשיו אתה יכול. ריבונו של עולם הודיע לך. עכשיו אתה יכול. אתה יכול לחזור. אתה יכול לבנות. מתוך שאנחנו יודעים שעכשיו התחלת לגאולה, אנחנו מתמלאים אומץ וגבורה וסבלנות, ואנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים. אבל אם זה לא התחלת לגאולה, חבל על הזמן, חבל על הכוח. מספרים על גדול אחד שרצו שישלם שקל ציוני והתלבט יום שלם. רבי יצחק בלעזר, לא בגלל הכסף כמובן, בגלל העיקרון, אמר, מה קורה עכשיו? כי קורה משהו, זה בטוח קורה משהו, אבל מה זה הזה שקורה? זה התחלת הגאולה? או זה לא התחלת הגאולה? זה בלגן אחד? זה עקבתא דמשיחא? מה זה? אם זה כל מיני מהפכות שהשם עושה, אני עומד מנגד. אבל אם זה התחלת הגאולה, אני נכנס לבוץ לדחוף את הרגלה של המשיח. לכן אני צריך לדעת מה ריבונו של עולם עושה. אם זה לא גאולה, תמורות, בלגן, לא יודע מה זה. פעם האחרונה שהיו תמורות אדירות כאלה, זה היה בזמן כיבוש נפוליאון. זה עבר מזמן, אבל הוא זעזע את כל העולם. הוא הלך וכבש מדינה, מדינה, מדינה. וברוסיה היו המון תלמידי חכמים, והם לא ידעו מה זה הבן אדם הזה. יש אמרו, זה מלחמת גוג ומגוג. יש אמרו, צריך לעזור לו. יש אמרו, צריך להפריע לו. היו אדמו"רים שעלו לשמיים והתבוננו, מי זה האדם הזה שכבש חצי כדור הארץ? מה יהיה מזה? חלק אמרו ייפול, חלק הוא יצליח. היו מחלוקות בין האדמו"רים. היו שאמרו זה טוב, הוא יביא חופש. אחרים אמרו זה לא טוב, הוא יביא חופש. היהודים התבוללו.
חסידי חב"ד היו נגד נפוליאון. היו בעד היו נגד נפוליאון. אמרו, זה לא טוב שהוא יכבוש את רוסיה. יביא חופש, שוויון, כולם יתבוללו. חסידי חב"ד עשו ריגול לטובת הרוסים נגד הצרפתים. העבירו ידיעות וכו'. בסוף לא יצא מזה כלום. הוא חזר קומות שהלך, אבל גם רבי נחמן יש לו סיפורים. מעשה בבין מלך ובבין השפחה שהתחלפו. בין השפחה זה נפוליאון. כי הוא רצה לתת שיעור. אנשים לא הקשיבו. במקום להקשיב לשיעור, דיברו נפוליאון, נפוליאון. הוא אמר, כבר היה סיפור כזה עם נפוליאון. רוצים לדעת מה יהיה? כן, כן. ואז הוא התחיל לדבר על זה. שזה לא יצליח. כי בין השפחה... בסדר, מה אכפת לנו מנפוליאון? אז גם עכשיו, תמורות, עולים לארץ וזה. אני לא יודע מה זה. אומרים, אם רבנים צריכים להתערב בפוליטיקה, תשאלו את הרבנים שנקטו עמדה בעד או נגד נפוליאון. ממה אכפת לי נפוליאון? בכל זאת התערבו. יהיו דברים גדולים קורים, אתה לא יכול לעמוד מנגד. אבל באמת, נפוליאון, מה אכפת? אז אולי גם עכשיו לא אכפת, אני לא יודע מה קורה. או לא. אני צריך לתמוך ולעזור ולהיכנס לבוץ כדי לדחוף. ככל שיותר אנשים ידחפו, יותר זה יזוז. כי שלושה ימים לפני בוא המשיח, בת קול מפוצצת בראשי הערים ואומרת, כל מי שפעל עם אל, יבוא על שכרו. ריבונו של עולם פועל. אתה רוצה לעזור לריבונו של עולם, או אתה רוצה להפריע? זה לא יעזור לך. בין שתעזור, בין שתפריע, זה יתקדם. אבל אם אתה תעזור, יופי לך. אם אתה תפריע, אוי ואבוי לך. אבל לא תוכל לעצור. גויים ניסו לעצור, גם יהודים ניסו לעצור, לא הצליחו. האנגלים אמרו, הצהרת בלפור, בסוף אמרו, לא, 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 אבל הבטחתם. זה לא כפשוטו, זה משל. זה ספרות. לא, אמרתם, אמרתם. והאנגלים הפריעו לנו, ותקעו אותנו, ולא נתנו לעלות. ובסוף קמה המדינה. וגם היו יהודים שהפריעו. היו יהודים באנגליה שהפריעו. היו לורדים יהודים באנגליה, כמו הלורד מונטגיו, שדיבר בפרלמנט, ואמר, לא, לא צריך מדינה ליהודים, אנחנו יהודים אנגלים. מדינה ליהודים זה זר ליהדות. ובאותו זמן היה איש מעניין בלונדון, הרב קוק. תשאלו מה הוא הלך שם לעשות? לדבר אנגלית? לא. הוא נסע, הוא הוזמן בכנס, בכנסייה הגדולה של אגודת ישראל בגרמניה. יום לפני כן פרצה מלחמה. והוא לא יכול לחזור לארץ. למה? כי הוא רוסי, הרב קוק. נתין רוסי. וגרמניה וטורקיה הם נגד רוסיה. וארץ ישראל זה טורקיה, אתם עוקבים? ארץ ישראל זה טורקיה, והוא רוסי, ולכן הוא אויב של טורקיה, אז הוא לא יכול לחזור לארץ. אז היה בשוויץ ניטרלי, אחר כך הלך לאנגליה, כי אנגליה ורוסיה אותו צד. אז אם הוא רוסי, הוא חבר של האנגלים. אז הוא הלך ללונדון, ובישל הרבה בהצהרת בלפור. ואותו לורד מונטגיו אמר, לא, זה לא יהדות. והרב קוק אמר, כן, זה יהדות. אז לורד אחד גוי שם אמר, ידידי המלומד, חששני, שהרב הזקן, הרב קוק, עם הזקן שלו, הוא מבין יותר טוב מכבודו מה זה יהדות. וכן צריך מדינה. אז
ירצו להחתים מיליון יהודים בעד הצהרת בלפור. אבל בגרמניה, בגודת ישראל, היו יהודים שהתנגדו לצהרת בלפור. שלחו משלחת לאנגליה. שיגידו, אנחנו נגד. זה נגד היהדות. פה אי אפשר לומר, הרי גם להם יש זקן וזה. אבל לא נתנו להם להיכנס לאנגליה. כי הם גרמנים. ואנגליה וגרמניה אויבים. וזה רבה, הקדוש ברוך הוא סידר, שמי שהיה צריך להיות בלונדון, היה בלונדון. ומי שלא היה צריך להיות בלונדון, לא היה בלונדון. והנה התקדמנו. אנחנו מתקדמים. יש שעוזרים, יש שמפריעים. מי שמפריע, לא יעזור לו. אבל הוא מפריע. חז"ל אומרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים, למה נקראים אחרים? כי הם מאחרים את הטובה מלבוא. למנוע את הטובה, לא יוכלו. לאחר יוכלו. וגם לאחר זה נורא. זה חולה. למה לא הבאת את התרופה? יהיה בסדר, זה יהיה בסדר. גם בלי התרופה הוא יסתדר. רק במקום שבועיים, ייקח שנתיים, זה הכל. אבל זה נורא, איחור. אבל למנוע הם לא יכולים. אנחנו לוחמים על המהירות. כמו שיש בסידור. נוסח ספרד, במהרה, במהרה, במהרה. לא יוכלו לעכב. אבל אנחנו נקראים לעזור לקדוש ברוך הוא. במה לעזור? מה שראינו. יושיע ציון, וינחלוע, וירשוע, אוהבי השם, אוהבי שמו. אנחנו עוזרים. במלחמת ששת, אחרי מלחמת ששת הימים, היה עיתונאי דתי. הוא שאל שאלה דתית את שר הביטחון משה דיין, ואמר לו, האם אתה מודה שהשם עזר לנו במלחמה? הוא ענה, אני מודה שאנחנו עזרנו לשם במלחמה. זה יותר גדול. כי באמת זה ריבונו של עולם שעושה. אנחנו עוזרים. אמנם רגילים לומר בעזרת השם, וצריך לומר בעזרת השם, כי מבואר בספר חסידים, שיהודי אחד הולך, אומר לו חבר עולם, אתה הולך לשוק לקנות בדים, בעזרת השם, בעזרת השם או לא בעזרת השם, אני קורא בדים, קונה בדים. עבר את הנהר, נפל לו ארנק לנהר. מוחרת בבוקר, לקח ארנק חדש, שלום, לאן אתה הולך? לקנות בדים. בעזרת השם, בעזרת השם, לא בעזרת השם, אני קונה בדים. את הארנק הוא קשר עם שמונה חבלים. קנה בדים, חזר, עבר את הגשר, רוח, נפלו הבדים לים. למחרת, שלום, מה שלומך, לאן אתה הולך? לקנות בדים בעזרת השם. למד. למד בדרך הקשה, אבל למד. אבל יש יותר מבעזרת השם. זה בשירת דבורה לעזרת השם. השם עושה. כאשר החלה התעוררות לציון, הייתה מחלוקת בין הרבנים כנהוג, כמו בכל נושא. אלה אמרו, אנחנו צריכים לפעול ולעשות מה שם יעזור. ואלה אמרו, לא, אנחנו צריכים לשבת בחיבוק ידיים, וכשריבונו של עולם יעשה, אנחנו נעזור לו. מי אתה, מה אתה ליזום? זה כמו הילד, זרקו אותו מחוץ לכיתה, נכנס, אומר למורה, מה זה? החלטתי שמספיק. איזה חוצפה. זרקו אותך לגלות, שב שם, עד שיקרו אותך. ולכן אתה צריך לשבת בשקט. אבל כשהשם יגיד לך, בוא, מיד אתה בא. ואחרים אמרו, לא, אתה צריך ליזום, והשם יעזור. מחלוקת ידועה. עד שבא כתוב השלישי המכריע ביניהם, והרב קוק ואמר, השם עושה, ואנחנו הולכים אחריו. איפה זה כתוב? בזוהר. טוב, בזוהר, אפשר להתווכח. אז, אבל מה שקורה עכשיו, זה השם עושה. שיבת ציון, השם עושה. התעוררות לציון, השם עושה. השם עושה על ידינו. מי מוריד גשם? השם או עננים? שאלת מלכודת. ודאי השם, משיב הרוח ומוריד הגשם.
אתה נראה קצת עם הראש בעננים. לא, לא. דרך העננים. יש לו שלוחים, הקדוש ברוך הוא. העננים יש לו, עושה מלאכיו רוחות. משרתיו יש לו הית. וגם אנחנו שלוחיו. אפילו נבוכדנצר היה שליח. נבוכדנצר עבדי לעשות רע. אפילו אשור היה שליח. אשור שבט אפי. קל וחומר אנחנו שלוחיו. וריבונו של עולם החליט, ואנחנו צריכים ללכת אחריו. ככל שנלך יותר, נתגייס יותר, יותר מהר זה ילך. לכן צריכים לדעת שזה התחלת הדיגולה. להתעזר באומץ ולא להתייאש. לא להתייאש כשיש קשיים. כי ריבונו של עולם לא הבטיח לנו שלא יהיו קשיים. הוא לא הבטיח. הוא לא הבטיח שלא יהיו בעיות, שלא יהיו נפילות, שלא יהיו נסיגות. הוא לא הבטיח. אלא הוא הבטיח שבסופו של דבר זה ילך. האני אשביר ולא הוליד? ודאי אני הוליד. אבל הוא לא אמר שלא יהיו חבלי לידה. יכולים להיות חבלי לידה. הוא לא אמר שלא. כל מיני חבלי לידה. גם הטרור זה חבלי לידה. גם המלחמות זה חבלי לידה. אגב, אמר לי יהודי אחד, איך אתה יכול לומר שעכשיו התחלת לגאולה ושנהרגים בטרור ובמלחמות? טרור, מלחמות, אותו דבר, כי כל אזרח חייל. אמרתי לו, אולי תגיד לי מה ההגדרה של התחלת דגאולה לדעתך? לא יודע. איפה כתוב התחלת דגאולה? גם לא יודע. זה טוב, הוא אובייקטיבי, כי הוא לא יודע. אמרתי, כתוב רק פעם אחת בגמרא, מגיל היוד זין. מלחמות התחלת דגאולה. המלחמות שלנו זה התחלת דגאולה. מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, הכל מלחמה אחת גדולה. מה? אתה בעד מלחמות? בוודאי אני בעד מלחמות. למה אתה בעד? כי אני לא רוצה שנגמור בכבשן. אני לא רוצה שנגמור בתאי הגזים. וכדי שלא יקרה לנו, צריך מלחמות. מה? זאת האלטרנטיבה? אלא מה האלטרנטיבה? מה אתה חושב שהשכנים שלנו רוצים? אתה חושב שהם אוהבים אותנו? בוודאי שלא. הם רוצים להשמיד אותנו. זה לא פלא שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. בוודאי שהם רוצים להשמיד אותנו. ועכשיו, ובלאורך כל הדורות השמידו אותנו. אתה יודע מה עבר עלינו לאורך כל הדורות? אתה יודע מה זה גזרות תתנו של מסעי הצלב, שנמחקו קהילות שלמות? אתה יודע מה זה גזרות תחתת של קוזקים, חימלניצקי, שהרגו בין חצי מיליון למיליון יהודים במיטות אכזריות? אתה יודע מה זה השואה ועוד ועוד? זה צרה, זה נורא. אבל עכשיו, מי שיתן לנו מכות, הוא יקבל שתי מכות, שלוש מכות. סתירה על הלחי אחת, סתירה עם על הלחי יין. פתגם ישן משופץ. משודרג, קוראים לזה עכשיו. משודרג. אז זה טוב. אנחנו היינו מעדיפים שלא יהיו מלחמות בכלל. אנחנו אוהבים שלום, עושה שלום ירומי, וחתמו בשלום, שלום, שלום. אבל זה צריך לשכנע את השכנים שלנו. הם לא כל כך אוהבים שלום. אני מכיר אותם. אני עוקב אחריהם כבר 1500 שנה. הקוראן זה מלא התלהבות למלחמה. ואמר מוחמד, קדימה, ג'יהד, לכבוש את כל העולם. והגיעו רחוק. עד רוסיה, עד סין, עד צפון צרפת הגיעו.
נעצרו, נעדפו עד אמצע ספרד. רק המלך פרננדו ומלכה איזבלה הצליחו לזרוק אותם מספרד. זה לא סתם מילים. פעם אמרו, לא זוכר למי, לערפת, אתם כל הזמן מדברים על ג'הד. זה משל. הכוונה, ג'הד נגד היצר הרע. כן, כן, כן. זה היצר הרע. אנחנו מכירים אותם. הם אנשים אלימים. בסוף יחזרו בתשובה, כולם יחזרו. אבל בינתיים הם כאלה. אז ברוך השם, שהם מתקיפים אותנו, אנחנו לוחמים. כמו שאמרנו. שהכבש כאן האקדחים. וזה הכל. גם ראש הממשלה שלנו, שיש לנו ביקורת עליו, אבל יש לנו גם הערכה על המלחמה שלו נגד הטרור. הוא כמעט חיסל לגמרי. שמתם לב? לגמרי, לגמרי, אי אפשר. אבל כמעט לגמרי. צה"ל נכנס לכל מקום וזה. לא מספרים את הכל ברדיו. כל הזמן נכנס, מחסל, רוצחים, תופס אותם, גומר אותם, בלי סוף. זה תרגיל שלו. הוא למד מערפאת. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. כי ערפאת, הוא אומר, זה שלום, זה שלום. ובאותו הזמן רוצח אותנו. אז גם הוא עושה אותו דבר, ראש הממשלה שלנו, שעל זה מגיע לשאר כוח, הוא אומר, מדינה פלסטינאית, זה מדינה פלסטינאית. ובאותו הזמן, מכה את הרוצחים, מחסק אותם, לא משאיר מהם כלום. מה שיש ביקורת, יש ביקורת. מה שיש הערכה, יש הערכה. הוא למד את הפטנט. אם כן, אז התחלתי את הגאולה. מלחמות. אבל בי שהרבה זמן לא היינו מלחמות. המלחמה האחרונה, מלחמת יום הכיפורים, שהייתה אצלי. מאז הם מפחדים. כבר הרבה זמן עבר, תשין למדלי, 30 שנה הם מפחדים. זה טוב. לפעמים כתוב, ותשקוט הארץ 40 שנה, 30 שנה. אמנם יש טרור, אבל אל תטעו. מלחמה וטרור, זה לא אותו דבר. צבא אויב שנכנס פה, זה אופרה אחרת, כן? מלחמת יום הכיפורים, אני זוכר. חזרתי הביתה לחופש, אנשים בבית שלי, אמרתי לאשתי, מי זה? זה מהגולן. פינו את הגולן. באו לישון אצלי בבית. הייתי גר בגליל. נו, ברוך הבא, חברים, ידידים. חבר טוב שלי, מזמן לא פגשתי אותו, הייתי שמח מאוד. הוא בכלל לא היה שמח. טוב, בסוף חזרנו. זה סיפור אחר. אני זוכר שגשר בנות יעקב היה ממולכד, וגם גשר אריק. שאם יגיעו לשם יפוצצו. מלחמה זה סיפור אחר. מאז מלחמת ששת יום הכיפורים, קיבלו כזו סתירה, שאפילו לא מעיזים לנסות. אני זוכר, גם אני, יומיים במלחמת יום הכיפורים, שמו אותי להגן בתחנת הכוח של אשדוד מול קומנדו ימי. אמרו לו, צריך לבוא קומנדו ימי לפוצץ. אם אתה רואה אותם, אתה מחסל אותם. ואתם יודעים מה קרה? ראו אותי מרחוק. אפילו לא באו. זה מדרגה יותר גבוהה. ראו מרחוק אחד, חבל על הזמן, חבל על הזמן. וזה משל לכל מלחמת יום הכיפורים. אחרי מה שקיבלו אז, לא באים יותר. לא באים. שולחים, מחבלים, גיבורים גדולים, מחבלים. הורגים פה תינוק. ממש לוחמי חירות. הקיצור, זה לא נעים, המלחמות. אבל יחסית לפוגרומים שבגלות, זה מאוד מאוד נעים. זה מאוד מאוד טוב. אבל אנחנו מעדיפים לא פוגרומים ולא מלחמות. אין בעיה. תשלח מכתב בשלושה עותקים,
שאתה רוצה קיצור פזם להגיע לגן עדן, שם אין מלחמות, אין מחבלים. אבל גם אין מכון מאיר. גם אין סניף בני עקיבא שם. אז אני נשאר פה. ידענו. לכן, אנחנו יודעים שזה התחיל. ושזה מתקדם. עם עליות, עם ירידות, עם ייסורים, עם סבל, עם שמחה, הרבה שמחה, וגם קצת סבל. מתקדמים. הגלות זה ספר שחור. זה ספר חשוך, נורא. מדי פעם יש דף מלא אור, פורים, לפעמים שורה מלאה אור, מילה מלאה אור. אבל סך הכל זה ספר חשוך. פה בארץ ישראל זה ספר מלא אורה, מלא שמש. ולפעמים יש איזה דף לא טוב, שורה לא טובה, מילה לא טובה, ודאי. אבל הספר הוא מלא אורה. וענן קל, הוא לא יעיף תחול לשמיים. ועננה דקה, היא לא תחסום את השמש. צריך לראות את כל החשבון הגדול. ולהתמלא, הערצה עצומה, והערכה עצומה לצון הזה. שכבר 120 שנה בונה את הדיר וחוזר לכאן ועושה הרבה דברים. יש אנשים מן הסוג מיואשים. הכל רע במדינה הזאת. הכל מתמוטט. שום דבר לא שווה כלום. הכל רקוב. אז מה אתה מציע? אני, אנחנו, נקים. דבר יפה חדש. אל תקים יפה חדש. הישן הוא טוב מאוד. תשתלב בענווה בתוך הישן. תתרום בתוך הישן. כן, כן, אני רוצה לשאול. כן. איך אני מתייחס ל... איך אני מתייחס לראש הממשלה? הוא טועה. זה קורה שטועים, נכון? אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז הוא טועה. הוא לא אדם רע, אבל הוא טועה. מה? הוא טועה ומטעה. אותך הוא לא מטעה. גם אותי הוא לא מטעה. הוא טועה. הוא דואג. הוא מודאג. הוא מפחד. מאיראן. איראן מכינים נשק גרעיני. ונשק גרעיני זה רע. נופלת פצצה גרעינית אחת פה, לא טוב, לא טוב. אז הוא מפחד מאיראן. אז הוא רוצה לבוא לקראת האמריקאים, אפילו מה שהם לא מבקשים. כדי שהאמריקאים יהיו לצידנו של איראן. אבל זו טעות. כי מנחם בגין נסוג מסיני, כי הוא פחד מרוסיה, שנשפו בעורף של מצרים. והוא לא ניבא שיבוא יום ברוסיה, כלום. ורבין המנוח, הוא עשה הסכם אוסלו, כי הוא פחד מעיראק. עיראק, נשק גרעיני וזה וזה. והוא לא ידע שיבוא יום עיראק, על הפנים. לולא למדתי תלמוד בבלי מעיראק, אפילו לא הייתי זוכר שיש. זה התזכורת היחידה שיש לי, ושאני לומד תלמוד עיראקי. ועכשיו הוא מפחד מאיראן, והוא לא מנבא שיבוא יום ואיראן לא יישאר כלום. ואני מנבא. איך אתה מנבא? יש לי ניסיון. מצרים הלך, פרס, בבל הלך, פרס, מדי הלך, יוון הלך, רומא הלך, טורקיה הלך, הלך. אנחנו כבר מכירים את זה. זה כבר משעמם בסוף. אז לכן הוא לא, הוא טועה. הוא טועה. אז זה קורה שטועים, מה אתם רוצים? אז עוד ילחם. הוא לא הראשון שטועה, והוא לא האחרון שטועה. יבואו עוד הרבה טועים.
אני מודיע בתור נביא. יבואו עד הרבה. היו הרבה טועים, וגם עכשיו יש טועים, ויהיו טועים. אז מה אתה רוצה? זה כמו הבחור שאמר, פגשתי בחורה. כן, אז מה הבעיה? היא לא יודע מה, הוא מצא איזה בעיה. לא יודע מה, הסבא שלה יש לו אפקום, או היא מתפללת מהר מדי, אמרתי לו, תראה. הבחורה הזאת היא לא מלאך, זה הכל. מצאת הבחורה לא מלאך. וזה לא נורא. וגם אם היית מוצא בחור ברא, ואין בחורה מלאך. ואם הייתה, היא לא הייתה מתחתנת איתך. כי גם אתה לא מלאך. זהו. אז ראש הממשלה הוא לא מלאך, וגם אני לא מלאך, וגם אתה לא מלאך. בסדר. אנחנו צריכים להיאבק נגד הטעויות. בוודאי, איזו שאלה. צריך להיאבק. אבל זה לא אומר שזה לא התחלת את הגאולה. וכי כתוב איזשהו מקום שבהתחלת את הגאולה, ראש הממשלה לא יעשה טעויות חמורות. אין פסוק כזה. ואחרי זה בני אדם. ובני אדם טועים. אבל בגדול, הרוב הממשלות, הרוב מה שהם עשו, זה לא טעויות. אני לא יודע אם למדוד 90%, 80%, הרוב זה לא טעויות. ויש גם הרבה טעויות. כן, מישהו עוד רוצה לשאול, כן. אבל זה אספת בחירות פה? לא. אבל בכל. כן? כן. לא הבנתי, אם כן. למה הם נשארו כביכול מה שמוכן את הנגד הידן? אתה שואל למה הדתיים לא הלכו ראשונים? שאלה טובה מאוד. שאלה טובה מאוד. מה נעשה? נכון, מה נעשה? אני לא יודע למה אתה שואל. הוא שואל. אתה שואל שאלה אחרת. כי השאלה הזאת, אתה יודע, שחוץ מלהענח, אין לנו מה לענות. אבל בכל זאת אני אענה בכל זאת לשאלה הזאת משום כבודך. כי בישיבת וולוז'ין היה תלמיד אחד עם כישרון ספרותי, שקראו לו דרויאנוב. אחר כך הוא גם עלה לארץ, והיה עורך עיתון וזה. והוא אסף כאלה מילתא דבדיחותא של רבנים וזה, שלושה כרכים, ספר הבדיחה והחידוד. בפנים יש לו בדיחה כזאת. נודע דלף שהמשיח בא. התרגשות עצומה, התרגשות אצל כל היהודים, במיוחד אצל יהודים ירי שמיים. איזה בריא במשיח. אבל אי אפשר סתם ככה במשיח, מה שלומך משיח? צריך להתכונן, צריך להתקדש, צריך להתאר. אז כל היהודים ירי שמיים הולכים למקווה, וטובלים במקווה, ואומרים, עושים תשובה ווידוי לפני המקווה, ובתוך המקווה, ואחרי המקווה, כדי להיות טהורים. לקראת המשיח. יוצאים מן המקווה, מנגבים עיניים, ורואים מחזה מופלא. המון עצום שהולך ומעלה ענן אבק, ובראשם אחד ענק. זה המשיח. השמוע הייתה נכונה. הוא הגיע. וכשהוא הגיע, הוא לא מצא את כל היהודים הדתיים, כי הם התכוננו לביאת המשיח. אז הוא לקח את החילונים, אומרים הדתים, אוי ובוי, הנה בא המשיח, והוא לקח את כל אלה, שלא עשו תשובה, ולא טבלו במקווה. והוא הגיע קרוב לשער ארץ ישראל, אז הם צועקים לו, רב משיח, הוא שומע צועקים שם, הוא אומר, מי זה שם צועק? הוא אומר לו, זה הדתיים, שהתכוננו לביאת המשיח. נחכה להם, הם גם יהודים.
אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אבל לא צריך להגזים. היו גם יהודים ירי שמיים שעלו לארץ, היו גם יהודים ירי שמיים שלחמו. מלחמת השחרור פתחה עם הקיבוצים הדתיים, וככה היא נפתחה. לא, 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 לא להשים את עצמנו לגמרי. יש לך עוד שאלה רזרבית? גלגול שאלה? יש עוד שאלה. הוא שואל בשפת הבחירות, האם צריך רוב? תראה, הכוח הוא הולך אחר הרוב, אבל הרוח הוא לא צריך רוב. מי שמפיח רוח, מי שמלהיב, מי שמרומם, הוא לא צריך רוב. ובכל מדינות העולם, ולאורך כל ההיסטוריה, הרבה פעמים היה מיעוט, והמיעוט הזה כיוון שהוא הרים גבוה את דגל הרוח, הוא עשה מהפכות. גם קום מדינת ישראל, זה לא היה רוב. לא היה רוב עם ישראל. אז יש הרבה פעמים. מיעוט שיש לו השפעה, ויש לו הקרנה, והוא משפיע על הרוב. לא על ידי מנדטים, ולא על ידי קומבינציות ודילים וקואליציות. אלא בכוח של של הרעיונות שלו ושל האמונה שלו ושל המחשבות שלו, הוא משפיע. בוודאי שזה ככה. זה לא הולך אחרי הרוב. נחזור לעניינים. אם כן, התחלתי את הגאולה לפני 120 שנה בערך, בעלייה הראשונה, תף רש מם א'. גם לפני כן עלו יהודים לארץ. אבל היו בודדים, היו צדיקים, היו יחידים. אבל תף רש מם א', זה כלל ישראל. זה הצון. תף רש מם ב', עלייה מתימן, אלה בתמר. תף רש מם ב'. זה העם. העם, אנחנו, שעשינו כל זה. וכל אחד יש לו חלק במה שנעשה עכשיו. ולדעת, מראש, בשם הגאון מווילנה בספר כל התור, שבגאולה יש קשיים, יש משברים. אומר רבי יוסף קארו, בספרו מגיד משערים פרשת שלח, שלא היינו ראויים להיכנס לארץ בזמן יהושע בן נון, בזמן משה רבינו, כי היינו מלאי חטאים. אבל ריבונו של עולם אמר, אם יתאהבו בארץ ישראל, אני אכניס אותם לשם, אבל בי שאין להם זכות ולא מגיע להם. אבל אם הם יתאהבו, ומה עם כל החטאים? ישלמו זער זער. אני אפרוס להם את העונש. וזאת הייתה מגמת המרגלים. שילהיבו את עם ישראל. אבל הם יכשלו. אבל הפעם הזאת התאהבנו בארץ ישראל. מאות ואלפים ומיליונים. ולכן קיבלנו את הארץ. גם בלי כל כך הרבה זכויות. מלבד הזכות הזאת. שהתאהבנו. זה הכל, התאהבנו. כמו שהבחור אומר לבחורה, את רוצה להתחתן איתי? למה שהתחתן איתך? הרי ג'וני הוא עשיר. ומוני הוא פרופסור. וגוני הוא מבריק. ולוני יש לו 4 יכטות. וסוני הוא גיבור מלחמה. ומה אתה?
שום דבר. נכון. אני שום דבר. אבל אני אוהב אותך, ואני אקדיש לך את החיים שלי. סע. אז לכן, אנחנו לא מי יודע מה, אבל אנחנו התאהבנו בארץ הזאת. אז ריבונו שלם יכניס אותנו. ומה עם כל העבירות שהבאנו? אנחנו משלמים על העבירות. לאט, לאט. משלמים. לפעמים משלמים במלחמות, מתים אנשים. לפעמים בטרור, לפעמים בממשלה מבולבלת. אנחנו משלמים. מי ששילם, זה משהו אחר. עבדתי קשה, הלכתי לחנות, קניתי וילה, אז למה החלון שבור? תתקנו לי. אבל אם קיבלתי במתנה וילה, אני אבוא, מה זה? איזה מתנה אתה נותן לי? רק חלון שבור. זה ממש חוצפה. זה תוכחה. לכל היהודים שנמצאים בארץ, ומתלוננים, ומייללים, ובוכים, אבל קיבלת חינם. רק דבר אחד, בגלל שהתאהבת בארץ הזאת. וריבונו של עולם אמרו, אם התאהבו, כנסו. כן, מה רצית לשאול? יש בעיה גדולה מאוד של חינוך. יש בעיה של חינוך. נכון, נכון. הוא צודק מאוד. ששאלו מיטל בגין, אמרו את זה ראש פלמ"ח. מה זה תלנה? ספינת הימורים. נכון. הוא צודק. הוא צודק מאוד. יש הרבה ילדים. הוא לא שאל שאלה, אבל הבנתי את השאלה. יש הרבה ילדים שלא יודעים כלום. ולכן, אנא, מכל אחד שיושב פה, הוא יכול ללכת להיות מורה. לך להיות מורה, ולך ללמד ילדים. ילדים יותר קל ללמד עם מבוגרים. מבוגרים, זה ראש סתום זה. זה ממש משהו משהו. אבל ילדים קטנים, הם אוהבים ללמוד. ולכן, הוא הציע הצעה טובה, לאור המצב, כל מי שיכול, כל מי שאוהב את עם ישראל, כל מי שאוהב ילדים, שלך להיות מורה. גם אם הוא לא יהיה מורה 100%, המורה משומש במצב טוב, גם טוב. צודק מאוד, יישר כוח על הרעיון, כן? הוא שואל, מי אומר שיקבלו מורים דתיים לבית ספר חילוני? קודם כל, גם הילדים הדתיים הם בני אדם, לפי כמה שיטות, וגם הם צריכים מורים טובים. בית, דע לך, ששליש מהילדים, דיברנו לפני שבוע, לפני שבועיים, שליש מהילדים בממלכתי דתי, הם לא דתיים. ג' אם אתה מורה טוב, יקבלו אותך גם בבית ספר חילוני. אני אומר לך, אני מבטיח לך. כי אנשים שם הם לא אנשים אנטי דתיים. כמובן, אם אתה תיכנס לבית הספר ותתחיל לומר עכשיו, מסדר ציצית, מסדר כיפה, מסדר תפילין, מסדר, מסדר. יגיד לך, אתה מסדר בחוץ. יש לי חבר אחד. יום אחד אמרו לו, אתה רוצה לבוא לבית הספר החילוני שלנו? למה? אנחנו עושים פאנל. פאנל. יש פאנלים כזה. עושים פאנל. אז יהיה אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה. אתה תהיה כזה. בסדר. אני בא להתפאנל איתכם. הוא בא לפאנל, דיבר. בסוף הפאנל אמרו, אולי אתה רוצה לבוא לתת איזה הרצאה חד פעמית בבית הספר? אנחנו אוהבים לראות אנשים מוזרים כאלה. הוא בא הרצאה חד פעמית. אולי אתה רוצה לבוא פעם בחודש? אחר כך זה היה פעם בשבוע. ואחר כך היה מורה. ואחר כך עשו אותו אחראי על לימודי יהדות בבית הספר הזה. ואחר כך אמרו לו, אולי אתה, יש לך עוד אחד כמוך? תביא, תביא. וזה לא נכון הדבר הזה. אם אתה מורה טוב, ואתה לא אומר דברים שאוזן לא שומעת, אתה יכול להיות שם, בוודאי. אבל הם מפחדים. הם מפחדים מהחרדים, כי ביניהם הם קיצוניים. הם מפחדים מנלומים הדתיים,
כי הם קיצוניים ובולעים כל יום ערבי אחד. אבל בנות שירות לאומי הם בעד. כי זה בנות, זה נראה. לא מאיים, לא מאיים. אמנם לצערך אתה בן, אבל לא נעשה. אם אתה לא תהיה מאיים, יקרו אותך. זה ילך. וזה יקדם כמובן את הגאולה. אז אנא, ללכת להיות מורה, מצווה גדולה. שימונה המורים. שליטה, שליטה. חינוך תורה, תגידו ילדים, שיהיה את הבחירה, לא כמו שהיום, דתיים, חילונים, אלא איזשהו בית ספר, זאת אומרת, שלא תהיה כפייה להתפלל. רגע, מה השאלה? מה השאלה? האם צריך לעשות כפייה? לא, האם לעשות דתי ספר, ממלכתי דתי שאלת, חייב לבוא עם כיפה, חייב לבוא עם חצית, או שיהיה את האפשרות, זאת אומרת, ספר כללי, שיהיה אפשרות להתפלל. האם לכפות תפילה לילדים או לא? זה השאלה. או חיים דתי, זאת אומרת. תראה, זה, אין לזה תשובה ברורה. זה תלוי איפה. יש בתי ספר, צריך לכפות תפילה. כי הילד בעצם הוא מתפלל. אבל הוא מעדיף לשחק גולות. והוא מתפלל, הוא מתפלל. ויש בתי ספר שלא צריך לכפות. אי אפשר לדמות מקום אחד לשני. זה לא, יש מקום אפשר לכפות ציצית, אפשר, אי אפשר לכפות ציצית. כל מקום לפי מדרגתו. מה האידיאל? האידיאל זה לשמור כל התורה וכל המצוות. אבל המציאות אין לה כנפיים. ילד, אי אפשר למשוך אותו בבת אחת. הוא בדרגה N, מושכים אותו ל-N פלוס 1. מגיע ל-N פלוס 1, N פלוס 2. N פלוס 2, N פלוס 3. הבנתם את העיקרון? N פלוס 3? לאט לאט. החינוך, זה לא... אי אפשר לשנות בן אדם בן רגע. אז אם יש לו... אם הוא מחלל שבת, יחלל פחות. הוא מחלל פחות, עוד פחות. לאט לאט. מצליחים את הכל. וגם הגאולה היא לאט לאט. וגם הגאולה היא כמעט כמעט. גם התחלת דגולה כמעט כמעט. לפעמים גם אדם כלפי עצמו הוא צריך סבלנות. אני לא אומר על השופט, אומר, תראה, אתה כבר רצחת 14 אנשים, רגע, רגע, אל תלחץ אותי, זה יגרום לי משבר. פעם הייתי הורג אדם לשבוע, עכשיו זה אדם לשבועיים, אני מתקדם, אתה עכשיו תהרוס את הכל בלחץ שלך. אנחנו לא מדברים על זה. אבל גם אדם כלפי עצמו הוא גם צריך סבלנות. לא תמיד הוא יכול להמיס על עצמו את הכל בבת אחת ובסוף הוא נשבר. זה הכלל. מעלים בקודש ואין מורידים. אם אתה מתקדם לאט, העיקר שאתה מתקדם. אבל לא, לא לסגת אחורה. לא לסגת. זה לא טוב. אתה לא, עוד לא כבשת את כל ארץ ישראל. נכבוש. אבל מה שכבר כבשת, אל תיסוג, לא צריך לסג, צריך להתקדם. אתה לא יכול להתקדם היום, נתקדם עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, אבל לא לסג. לפעמים, היום הילד, דוחפים יותר מדי קדימה, ובסוף זה מתקדם. צריך סבלנות. וכל המדינה הזאת, זה ילד. זו מדינה ילד. ילד, בזמן נוח, הבר מצווה הייתה בגיל... 100, כי היו חיים 1,000 שנה. איזה בר מצווה בגיל 100. אדם אמר לבן שלו, באמת מוטל, אתה כבר ילד גדול, כי כבר 99, זה כמעט בר מצווה, ואיך אתה מתנהג? אז צריך להבין שגם מדינה, לא יודע מתי מדינת ישראל יהיה בת מצווה. 100 שנה, 200 שנה, אנחנו לא יודעים. זה מדינה ילד. ובתור ילד, ילד פלא. ילד פלא. כבש פלא. כבש היפראקטיבי. יום אחד, הבת שלי, שהיא רואה צון, אמרה לי, אתה רואה את הכבש הזה? כבש קטן, סה. לא, לא, כן, משהו כזה. הוא רץ פה, רץ שם, רץ פה.
הוא היפראקטיבי. הכלב מחזיר אותו לצון, קופץ פה, מחזיר אותו. היא אומרת, הוא היפראקטיבי. כי כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה. אז היה לו חסך רגשי. לכן הוא גדל היפראקטיבי. רועצון, איזה, עם חוש חינוכי. אז צריך הרבה חיבה. לא כפייה, חיבה. קראתי דווקא השבוע, שהיה איזה פרופסור באמריקה, זה בשבילך, כי אתה רוצה להיות מורה, פרופסור לאמריקה, הוא נתן לסטודנטים שלו, 200 סטודנטים, לחקור 200 ילדים בשכונות, עוני ומסכנות ופשע. כל אחד חקר, ילד אחד, הביא תוצאות, היה כתוב, כל ה-200 אמרו, שהילד הזה לא יצא ממנו כלום, רק פושע. עברו 25 שנה, אמר, נבדוק. מתוך 200 ילדים, 20 מתו, מתוך 180, 176 היו רופאים, ועורכי דין, ואנשים מוצלחים. הוא לא הבין את זה. אסף את כולם, אמר, למה זה קורה? כולם אותה תשובה, בגלל המורה. המורה שלנו. הוא שאל את המורה, מה עשית? מה הסוד שלה? אהבתי את הילדים. צריך לאהוב. צריך לאהוב את עם ישראל, צריך לאהוב כל אחד מישראל. כן, נאות שאלה אחרונה, כן. למה בריאת האדם, יצירת עם ישראל, עוד פעם? למה יצירת האדם, בריאת עם ישראל, וקבלת תורה, נסתה בבת אחת ביום אחד, והגאולה היא כמעט עימה. אוה! הוא שואל למה יציאת מצרים בבת אחת? בחיפזון? והגאולה שלנו, כי לא בחיפזון תצאו. תשובה, כי גאולת מצרים זה השם עשה, בכוח, בכפייה, ביד חזקה ובזרוע נטויה. והשם יכול לעשות בבת אחת. אבל הגאולה הזאת זה אנחנו עושים. ואנחנו מתהלכים לאיתנו. וכיוון שהגאולה אז זה ריבונו של המסע, ואנחנו היינו שותפים, היא קרסה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אבל חורבן בית שלישי לא יהיה. בגלל שזה אנחנו עושים. השם אין לו בעיות. הוא יכול לעשות מהר, יכול לעשות לאט. אבל מה שאנחנו עושים, או מה שהשם עושה על ידינו, זה לוקח זמן. אנחנו לא יכולים לעוף. כן, מי רצה לשאול? כן. יותר בכל. אתה לומד בישיבת המאירי. זה רעיון מעולה. לא שומעים. עוד פעם. אתה שואל האם יותר טוב ללמוד במכללה או בישיבה? מה? אתה שואל להיות מורה איפה עדיף? מכללה או ישיבה? מכללה ישיבה ביחד. אתה שואל אם זה טוב. איך אני יכול לדעת? אני לא יודע. למה לא? צריך לבדוק כל גבר לגופו. זו שאלה מאוד אישית. זה צריך לשאול מי שמכיר אותך, מי שמכיר את המכללה, אני לא יודע. מן הסתם זה טוב, מן הסתם. על פניו זה טוב. קיבלת שמיכה שזה טוב. טוב, אם כן, ברוך השם, זה לא התחלת הדיגולה עכשיו, זה כבר מציאת הדיגולה. אנחנו כבר התקדמנו הרבה מאוד. יש לו עוד שאלה, שאלה אחרונה. מה עם הבלזר? מה השאלה עם הבלזר? אני לא שומע, עוד פעם. הרב בלזר. מה הוא חתם בסוף? אני לא יודע. זה לא משנה, הבאנו את זה כדי להביא דוגמה. הוא התלבט.
הוא לא היחיד שהתלבט, הרבה מאוד התלבטו. היו חכמים בעד, היו חכמים נגד, והיו שהתלבטו. ככה סיפר לנו הרב ציודה כשהוא חזר מן השליחויות משם. שאלנו אותו, ואלה שהתנגדו, למה התנגדו? אז הוא חייך ואמר, חסרות סיבות? לא חסרות סיבות. יש באמת דברים במהלך גאולתנו שהם עוררים אצלנו הרבה צער. אבל צער, תמיד צריך לעשות חשבון. מה העיקר? מה הרוב? ובעיקר, מה הכיוון? הכיוון הוא כיוון טוב. מה שיש בעיות זה בגלל שאנחנו עוד לא הגענו בסוף הדרך. אנחנו רק בתחילת הדרך. ולגבי הצרות, רציתי לומר לכם משהו. נכון, יש שיר כזה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. מה? שיהיה בריא. כן. עברנו 242, עברנו גונר יארינג, עברנו תוכנית רוג'רס, עברנו 338, עברנו קיסינג'ר, עברנו וידת ג'נבה, עברנו תוכנית האוטונומיה, עברנו תוכנית ריגן, עברנו יוזמת שולץ, עברנו הסכם לונדון, עברנו תוכנית מיטשל, עברנו הסכם פריז, עברנו וידת מדריד, עברנו השיחות הבילטרליות, עברנו ג'יימס בייקר, עברנו אוסלו א', עברנו אוסלו ב', עברנו וידת שרם, עברנו דניס רוס, עברנו ועידת וואי, עברנו פסגת קמפ דיוויד, עברנו שיחות טאבה, עברנו מתווה קלינטון, עברנו ג'ורג' טנט, עברנו ג'נרל זיני, עברנו התוכנית הסעודית, עברנו מפת הדרכים, עברנו מסמך ג'נבה, גם את ההתנתקות בעזרת השם אנחנו נעבור. שלום.